עירתנו 99% מהאיומים ששוגרו לשטח מדינת ישראל. זהו הישג אסטרטגי משמעותי מאוד. בנוסף לשיגורים מאיראן, בוצעו מספר שיגורים משטח עיראק ותימן, אף אחד מהם לא חדר לשטח ישראל. ישראל שיגרה יותר מ-300 איומים מסוגים שונים. האיום האיראני פגש את העליונות האווירית. המערכה הזאת עדיין לא הסתיימה. אנחנו צריכים להיות עירניים וקשובים. אנחנו נחושים לנקוט בכל דרך על מנת להגן. expectations sooner than later. Two key areas where our nations are deepening.